את עצמנו עכשיו, גם אותך קובי, גם את המאזינים והמאזינות שנמצאים בדרכים או ליד המנגל. גם שרה הייתה נחמדה, סליחה שאני פשוט הגבינה המעושנת עכשיו חזרה. שרה תחאוכו. כן, מקסימה. אבל מה שהייתי רוצה זה שכרגע כולנו ניקח רגע של רגיעה. כן. כי אנחנו הולכים עכשיו לשוחח עם אוצרה ברזילי. יש. שהיא כהנת של דברים טובים, של חיים טובים. והיא מדריכה לחיים טובים. היא אוצר. היא אוצר בכלל, גם לתוכנית שלנו וגם בכלל. לעולם. והיא גם זמרת. נכון. אז בוא נשמע שיר שנקרא חייך אדם, תחייכו ומיד נשוחח איתה. אוצרה ברזילי. זה מהחיוך של דודו זכאי, שמת לב? כן. אתם על בן וקובי פרג' בגלי צה"ל, אנחנו אוטוטו מסיימים את השעה השלישית, עכשיו נפנה אלייך אוצרה ברזילי עם ברכה למדינה. שלום לך אוצרה. שלום, חג שמח, עם ישראל שמח ועם ישראל יודע לשמוח. עם ישראל מחייך. אבל אני חייבת גילוי נאות, אתם גולני, ואני אחות שכולה 43 שנה, ואחי נפל נהרג בשירות בחיל גולני. אז זה ככה היה גילוי נאות. שמו? אוקיי, והנה הברכה. רגע, אוצרה, מה השם שלך? יוסי ששון, זכרו לברכה. בטח מונצח כאן על הקיר. אוקיי. מזל טוב לך מדינה. מזל טוב לך מדינה, את חוגגת 75 שנה. בימים בהם המדינה גועשת, והפילוג נשמע בכל רשת. בימים בהם מלחמת אחים מאיימת, עלינו לשמור על המדינה הקיימת. בימים שכאלה נזכור את ההולכים, שאת דמם נתנו להגנת העם, ולכן בחירוף נפש עלינו לשמור על הקיים. להוכיח שלא לשווא נבחרנו לעם סגולה, וזהו הייחוד שלנו והגדולה. בערב יום הזיכרון בחרנו את הנופלים. ביום העצמאות אנו חוגגים את החירות, ואת הרגע בו קיבלנו את הזכות לממש את המהות. נושאת משואה לכבוד העם והתושבים שאת מדינתנו אוהבים. לכבוד העם שגם בעת שהוא נופל תמיד צולח וקם. נושאת משואה לכבודם של ילדינו, דור העתיד של מדינתנו. לכבודם של הורינו, שעשו הכל למען חירותנו. נושאת משואה לכבודו של צבא הגנה לישראל, שישמור ויגן עליו תמיד האל. נושאת משואה לכבוד השלום, שיגיע במהרה אלינו הלום, יביא
להביא עמו שקט ושלווה. הסתיימו פעולות האיבה, ועם ישראל נמלא בגאווה ובתקווה. מאחלת שנדע לשלב עצב ושמחה. ימלאו ימינו אושר וברכה. שגשוג, לבלוב, אהבה ופריחה, יושר, נתינה והצלחה, ולתפארת מדינת ישראל. איזו הוצאה, איזו הוצאה, איזה... צריך לדעתי, אם הייתה אפשרות, 6:30 בבוקר, כל בוקר לתת את הדבר הזה ברדיו. אנשים יקומו אחרת, יתנהגו אחרת. הוצאה ברזילי, כל מילה, באמת, כל מילה שנגיד לא צריך להוסיף, היה מרגש מאוד. תודה על הברכה היפה למדינה, וטוב לשמוע אותה. אולי עוד נגיע לימים האלה של מה שאת תיארת במילותייך. תודה רבה לך. אוקיי, חג שמח. חג שמח. אישה יקרה, אישה יקרה. קצת